רוצה לברך אותך לדרכך החדשה. היית קומונרית מקסימה. ביי, שנה טובה. היי ורד, רצינו להגיד לך תודה. השלט קומונרית שלנו, ואנחנו מאוד נתגעגע. אוהבים, שרון והודיה. ורד, תודה, שנתיים מושלמות, היית קומונרית נדירה, נתגעגע הרבה. טוב, אז אהלן ורד, מה העניינים? נראה לי שאת עדיין מזהה אותי אחרי כל הזמן הזה. אז טוב, נציין שנתיים מאוד מאוד משמעותיות בחיים שלך. רציתי רק לאחל לך המון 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 בהצלחה בכל מה שתעשי בהמשך. תמשיכי להיות בן אדם טוב כמו שאת, כמו שכולנו יודעים שאת, כמו שהיית עד היום. אל תשתני. וזהו, בטוח שתצליחי בכל מה שתעשי, כי זה בטבע שלך. וזהו, שיהיה המון המון בהצלחה, תשמרי על הקשר. ואוהבים אותך! באמת תודה רבה על הכל, באמת קומונרית התחית, תודה רבה לבנה של המחנה, באמת תודה רבה על הכל. אחלה קומונרית, באמת מדהימה, ותודה רבה על הכל, באמת. לוורד המקסימה, תודה לך על שנתיים מקסימות, מאחל לך את כל הטוב שבעולם. ממני, חניך החתיך, האהוב, המושלם היפה, אריאל. ורד היקרה, תודה על שנתיים מדהימות. היית מהממת, תודה על הכל. המון בהצלחה בהמשך, אוהבים אותך מאוד. אריאל ושיר. ורד היקרה, שיהיה לך המון בהצלחה בהמשך הדרך. שתמשיכי להיות ילדה מצחיקה, מדהימה, צנועה, צדיקה, ובאמת מצליחה בכל מקום שהיא. באמת שאין עליך, ורד. זה התחיל. יאללה ורד, תודה רבה על השנתיים. ורד, תודה רבה על השנתיים. אין עליי, שנתיים ביחד. ורד, את מהממת והיית קומונרית מדהימה ונתגעגע עלייך והצלחה בהמשך ואת מושלמת. ורד. מה יש לי לומר עלייך? טוב, אין כל כך הרבה מה להוסיף. אני אגיד מה שכבר כולם יודעים, שאת מדהימה ולפי דעתי, אני חושב שאני התחברתי אלייך ממש ועשית כאילו שיפור מדהים בסניף. מעבר לזה שאת כאילו בן אדם מצחיק, קרצייה, אני חייב לומר את המילה הזאת, ורציתי לומר לך תודה מכל הלב, בשמי, בשם כל הצוות, כל החניכים. את יודעת איזה מהם הכי אוהב אותך. אני מאחל לך שתצליחי בכל מה שתמשיכי לעשות, ושתמצאי חתן, סתם לא, זה קצת יותר מדי בלחי. זהו, תודה רבה על שנתיים מדהימות, שהיית בהם הקומונרית הכי טובה שהייתה פה עד היום. ורד, תודה רבה על שנתיים, היית מדהימה, אוהבים אותך. תדבר. נו. טוב, ורד, איזה פסה שאת עוזבת. ממש, אנחנו נתגעגע. לא נהיה גם בפרידה שלך. נכון. ובמקום זה נהיה בחו"ל ונהנה וזה. בפראג. בברצלונה. אז אנחנו ממש נתגעגע ונדבר אחרי שתראי את זה. בהצלחה. טוב, רגע, ואני מתחיל ואז אתה, בסדר? 3, 4 טוב, הרגע הודיעו לי שפיטרו את ורד מהסניף ביד אליהו, אז לרגל הפיטורים היא חוזרת לבאר שבע. יותר תאכל סודוך. היא לא תאכל יותר סודוך, האמת היא סודוך ניצלו, או יותר נכון אזרחי תל אביב ניצלו, כי יישאר להם סודוך. מה יש לכם לאחל? מה זה סודוך? ביתר, מה אתה רוצה לאחל? שהיא תצליח בתפקיד החדש שלה ובעבודה שלה. כן, היא פותחת סודוך בבאר שבע. אני רוצה לאחל לורד בהצלחה בהמשך הדרך, שתתחתני כמו שאת רוצה, ווואלה, שיהיה לך אחלה חיים. אני רוצה לאחל לורד שיהיה לכם טובים. מה אתה רוצה להגיד לורד? תגיד לורד, מה אתה רוצה להגיד לה? תסתכל על אמא מצלמת. כן, מה אתה רוצה להגיד לורד מהר?
מהר, לא מצאו לך סוגר. שבת שלום. בהצלחה, אוהבים אותך, ותבואי תעשי את הבית. סיום של משפחת ג'רה! הגוזלים שלי עזבו את הגן, פרסו כנפיים ועפו, ואני ציפור זקנה נשארתי בקן, מקווה שעוד שהכל יהיה בסדר. ורן, בהצלחה. אמא שנתיים, מה הולכים להגיד לה? וואלה, תשמעי, לא יודע, לא התכוננתי. גם אני לא התכוננתי, הפתיע אותי. תשמעי, שנתיים שלמות, מה אפשר להגיד? אני חייב להגיד, שנתיים, זה המון כאילו. היה פנק אותה באיזה ברכה. מה אפשר להגיד לה? אפשר להגיד ש... אתה יודע שהיא הרימה את הסניף כל כך הרבה, היא באמת עשתה עבודה. הפציצה את הסניף, מה זה? כן, ואני יודע מה, אתה יודע שהיא הייתה בהצלחה בהמשך הדרך. טוב, ונזרום עם זה. בוא נתחיל להקליט. נקליט. זה דלוק. מה? דלוק. ורד! כן! מה שלומך? היי, ורד היקרה, אז... אוהבים אותך. זהו, קודם כל. עברו שנתיים, ובאמת תודה רבה על כל מה שעשית בסניף, כל איך שהרמת את הסניף, כל העבודה הקשה שהשקעת. באמת זה לא מובן מאליו בכלל. ומה אפשר לבוא להכין? לסניף. תמשיכי לבקר כמובן. תמשיכי בטוח לבקר אותנו, גם בבית, גם בסניף. בהצלחה בהמשך, כמובן. בהצלחה בהמשך הדרך, בלימודים, תקראי את הדרום. באמת, כל מה שתעשי, תראי הרבה נחת, באמת תשמחי בכל מה שאת עושה. ומה עוד אפשר להגיד? נו, הכי חשוב. איפה הדף שהכנו את כל הדברים שרצינו להגיד? שכחת בבית. שכחת בבית. הכי חשוב, תהיי בריאה. יאללה, ורד. ביי. כאילו להקדיש לך שכאילו באמת אנחנו רוצים להגיד לך שבאמת את הקוננית הכי טובה שבעולם וכאילו באמת והכי טובה שבעולם את משלמת וכאילו אמא איזה בסדר שזה וכאילו לא יודעת מה נעשים לידייך וכאילו יואי באמת היית הקוננית הכי טובה מכל הקונניות של חנויות וכאילו אני לא יודעת מה זאת וכאילו הבנתם משהו? לא, כי שנתיים אנחנו מנסים להבין אותך ואף אחד לא מבין אותך אז אנחנו רוצים להגיד לך שאת צריכה לדבר יותר לאט. בכל מקרה רצינו להקדיש לך שיר אז שימי לב אני לא יודע. כן, רואים לך סתם את העיניים. אוקיי, סבבה. הנה, כן. מה אתם פה? נפלתי. ילדה, די. תנו לנו דקה. תני רגע. בוא. אוקיי. ורד היקרה. לוורד ג'ורנו היקרה, רצינו להגיד לך באמת. שנתיים שהיית איתנו. תודה. שנתיים מדהימות. באמת חינכת אותנו. באמת. אנחנו חייבים לך המון. כן. בסדר. על שנה. שנה מדהימה. שנה מדהימה, כן. הייתה אפילו חצי שנה. כן, פחות. שהיית איתנו וחינכת אותנו. באמת בזכותך. ולא ויתרת לנו, ובזכותך באמת יש לנו שבט מדהים. יש לנו שבט שמעריצים אותך ואוהבים אותך. ובאמת, והם גם הכינו סרטונים. כן. ואנחנו חייבים להגיד שאנחנו באמת חייבים לך המון. כן. אין ספק שבזכותך הסניף. ווואלה, חבל שאת עוזבת. באמת הסניף היה נראה אחרת. אנחנו נתגעגע אלייך. באמת שנתגעגע אלייך. אוהבים אותך. מה אתה קורא? מה? מה אתה קורא? אמרנו נתגעגע אלייך, קרצת. לא קרצתי, אורן. טוב, נו. נתגעגע אלייך וחבל שאת עוזבת. וזהו. זהו. רגע. טוב ליד. חבל שהיינו איתך רק שנה, חצי שנה. אז אנחנו פה מנווה, למה לא נראה בשבת? מוסרים לך דש ואוהבים אותך. תשמרי על קשר. שבת שלום. מתים עלייך, ורד, מתים עלייך. ביי. יאללה, ביי. טוב, קומונרית, אהובה יקרה. בהצלחה בהמשך. ותודה על שנתיים מדהימות. ובאמת אנחנו אוהבים אותך מאוד, ויודעים שעשית עבודה מדהימה בסניף. בטוחים שתהיה לך הצלחה בכל מה שתעשי, מתאים עלייך. אני רוצה להגיד לך תודה רבה וכל הכבוד על שנתיים מסורות מדהימות והמון משמעות בסניף. אני מאחלת לך המון בהצלחה בהמשך הדרך ושתמיד תלכי אחרי האמת שלך. אוהבת המון. תודה רבה על שנתיים מדהימות, נהניתי כל כך. ניפגש בשמחות. ורד הפרה, שיהיה לך המון בהצלחה בהמשך הדרך. תודה רבה על שנתיים מקסימות. אוהבים אותך.
ורד, תודה רבה על שנתיים. נפלאות. אחרי זה תגיד. תודה רבה שוב. היית נפלאה. הייתה נפלאה, אמרתי. אתה לא אמרת. למה? זה היה כיף מאוד, תודה רבה. הלאה משה. בהצלחה. בהצלחה ורד, אוהבים אותך. בהצלחה בשנה הבאה. יואב ותהילה רוצים לומר משהו? מלא בהצלחה בהמשך, כן גם אנחנו. עם האוזן? פחות נבטח. מלא בהצלחה. תעשה כאילו. אני והצליחי. כן. הלאה. כל הכבוד על שנתיים בסניף. תודה רבה. רוצות לומר משהו? בהצלחה תגידי בהצלחה נוי. תודה רבה. מה נשמע? פייר רוצה להוסיף משהו? כן. מה אני אוסיף? 1 ו4 שניות חברים תזדרזו. תצליחי בכל משעות ליבך. ורפאל בכבודו ובעצמו. אמן. ציציות וזקן. אמן. דליה קטנה. מניח תפילין. מניח. יאללה, איך סוגרים את הדבר הזה? שאני לא אמחק אותו? תחתוך את זה. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. אתם איתי בכל מצב, מלווים אותי, מביט באור לבכם עכשיו, אור שהולך איתי, כי אתם נותנים לי כוח לתת לכם שמחה, את לבכם אליי לפתוח לי רווחה. כמה טוב שנפגשנו, מה אני בלעדיכם, יחד התרגשנו, כל זה בשבילכם. כמה טוב שנפגשנו, כאן פנים אל פנים, השירים שאהבנו, תודה על השנים. לפני שנפרדים אוספים את השירים בזמן שעוד יביא לכאן ימים מאושרים. יום חדש עלינו יאיר שמיים בהירים, וביחד עוד נשיר את כל השירים